שלום, ברוכים הבאים, ערוץ טוב, מוזמנים להצטרף אל היוטיוב שלנו, אל הוואטסאפ, אל הטוויטר, אל הטלגרם החדש, לצפות בנו באתר, בפייסבוק, נמצא איתנו היום אלוף במיל, אמירם לוין, שלום, ברוך שלום, הבא. שלום, ערב טוב. עוד רגע אחד של חסות ונתחיל. הפרשה שטלטלה את המדינה, מלחמת האחים שהוספקה. לא התפשטו הזוועות האלה, מלחמת אחים. בסדרה חדשה בערוץ טוב, פרשת טלטלנה, הסיפור האמיתי. מפם, הם רצו לחסל את בגין. בחול המועד סוכות, לקבלת תזכורת להקרנת פרק הבכורה של הסדרה טלטלנה, לחצו כאן, מתחת לנגן. המחאה שהצליחה לגעת במקומות באמת הכי קונצנזוסיאליים שהיו עד היום. מקומות של אתרי הנצחה, מקומות של שכול, מיצגים שהראו עגלות בלשכת הגיוס. מראים עד עכשיו, בקפלן מראים כל שבוע. חלקי איברים, דברים, לקיחת הטנק בצפון. אני חשבתי שלא נראה דברים כאלה לעולם. לא קשור עכשיו ימין ושמאל, לא קשור כלום. כי יש דברים שלא נוגעים בהם, כי יש דברים שלא מדברים עליהם. והסרבנות. אני לא זוכרת טייסים. לא, לא, אורנה, אין סרבנות. התנדבות בהגדרה זאת התנדבות. אם בן אדם מחליט לא להתנדב, הוא לא סרבן. הוא לא סרבן. מי ירוץ ראשון כשהאזעקות יישמעו פה כמו ביום כיפור? מי? בן גביר ירוץ. גולדקנופ ירוץ. אתה באמת רואה את המקומות שהגיע, כמו שאמרת. הגיעה במקומות הקדושים בחברה הישראלית, אבל גם השביתה הכלכלית, עם כל המשמעויות שלה, והפצה של פחד אמיתי, ואני אומר שברור לי שהחרדה היא אמיתית, ברור לי שהחרדה בצד שחושש מהרפורמה היא אמיתית, היא מושתתת לדעתי על דברים שאין להם בסיס בכלל, אבל אנשים פוחדים באמת, וממך ומאנשים שעומדים בראש המחנה באיזושהי צורה, אני הייתי מצפה שתגידו להם את האמת, שהפחד הוא מוגזם, שדברים עוד לא קרו, שתהליכים עוד לא התרחשו, קץ כל הדורות לא מתרחש. אני חושב שהפחד הוא לא מספיק. צמצום מילת הסבירות שהוא לא מספיק. אני לא פוחד מכלום. אני לא פוחד מכלום, ואני אופטימי, ונצח ישראל לא ישקר, ואנחנו נצא מזה מחוזקים. הנזקים, לא הפחד, הנזקים שקרו וקוראים בפועל, הם הרבה יותר. אבל הם רגע, תני לי לענות לך. מתוך האנשים שזורים את הפחד. הם לא זורים. פחד זה עניין שלא קשור לנתונים. אחד כשיורים עליו שני כדורים, הוא רואה שטופת ובורח, והשני אומר, זה רק שני כדורים ומסתער. אוקיי. זה בעיני המתבונן. אז אני לא פחדן גדול. בסדר? אני חושב שהנזקים, זה הביטוי הנכון, למדינת ישראל, חברתיים, כלכליים כבר רואים אותם, אני מעורב. כלכליים אני נובעים מתוך זה שאנשים הולכים לא, ואומרים לא, לעולם, אל תעשו עסקים לא, עם ישראל. לא, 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 זה, הם נובעים מבפנים, וזה נכון אגב לא רק לישראל. אנשים, השקעות קשורות ליציבות, אנשים רואים מצב לא יציב. אגב, מצב לא יציב הוא לא רק בגלל הימין, הוא גם בגלל המחאה. אבל יש אי יציבות פה. ומה שמדריג זה יציבות. עכשיו לשאלה שלך, אני חושב שאין טאבויים. כי הטאבויים הם בסגנון. צריך לדבר על הבעיות הכי קשות שניצבות בפנינו. וכן, שכול זו בעיה קשה. קשה. אין ספק. רק לא כמיצג מחאתי. אבל רגע, אז אחד, אני אומר, אפשר לדון ואפשר לדבר ואפשר להציג כל דבר, השאלה זה הסגנון והמידתיות. אבל הדבר השני שאני רוצה להגיד לך הוא הרבה יותר חשוב. הקבוצות השונות במחאה, שבגלל זה היא מנצחת, הרפורמה נגמרה, השלטון הזה גמור, המחאה ניצחה. האם זה יהיה, אתה חושב? זה ברור לחלוטין. והיא הרבה יותר מהר ממה שחושבים, צריך רפן מאוד רגע, מאוד רגע. מאוד משוכלל לספור את האנשים שמגיעים להפגנות האחרונות. לא, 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 חביבי. את יכולה לספור את זה במספרים כאלה ואחרים, זה 9 חודשים, בכל מקרה הם תמיד בערך בין פי 20 לפי 40 מאשר הצד השני. אבל זה לא הנקודה בכלל. הנקודה היא מה שאת אמרת.
שאת יש לך טענה, נגיד, שמציגים מצגים על, על משפחות שכולות בקפלן סמים כאלה ואומרים מאוד. נפל השב, שזה קשה, אני הולך לבקר אותם, את האלה שעושים את זה. רגע, ויש את ההייטקיסטים, ויש את הרופאים, ויש את הלשכת עורכי דין, ויש את ארגוני הלהטאבים, ויש את אלה שנגד כיבוש, ועכשיו יש את הימין הליברלי, ויש את הדרוזים, ויש את כולם. ומה המאפיין? שזה ספונטני. לכן, ספונטני? רגע. אוספים כספים, מתארגנים, אני רואה את הרשימות. אני בפנים, ואני אגיד לך למה זה ספונטני, רגע. זה שמממנים בוודאי, תכף אני אגע בזה, בניגוד לשקרים שאומרים... מעבר למימון, רגע, יש פה התארגנות ענפה, ברור מרבי, אפשר שיש התארגנות. כזה ספונטני. אבל רגע, אבל הבסיס הוא ספונטני, ולכן גם טוב, את רואה שאפילו האופוזיציה לא מצטרפת. למה? כי לא רוצים אותם. זה ספונטני בפנים. זה לא מנוהל כמו שמנוהל הצד השני על ידי הממשלה ועל ידי הקיצוניים בממשלה. ברור שבסוף, אחרי שיש קבוצה כזאת וקבוצה כזאת וקבוצה כזאת וצריך לבנות הפגנה כזאת או אחרת, או צריך להביא את הנועמים, יש ארגון, יש מימון, יש הכל. אבל הבסיס הוא ספונטני. פתאום קמים אנשים, פתאום קמים? כן, אנשים קמים ש... אנשים פתאום צצים, כן, כן. אמצעי הגברה, פתאום יש במה ופתאום לא, יש דוברים? לא, זה עושים במימון. אני אגיד לך שאני פגשתי את שקמה ברסלר, שעכשיו, לא חשוב, מטנפים עליה, וזה לא משנה בכלל. רגע, האמירה שלה היא, עכשיו תגידי, התנצלה. רואים בסרט כמה זאת לא הייתה פליטה. האמירה שלה לא הייתה במקומה, והייתה צריכה להתנצל מיד, והיא עשתה את זה. שהיא אגב מהמשפחה של האמירה שלך קצת. רגע, והיא עשתה את זה מיד, היא לא חיכתה, מיד, שעות. לא קוראים מיד. אחרי שקמה צעקה. רגע, שנייה. כשהתחילו המחאות, וישבתי עם הקבוצה הזאת, והיא סיפרה לי איך זה התחיל. והיא אמרה, אני כל הזמן הייתי לבד וזה, ואמרתי, איפה כולם? ופתאום היו כולם. כולם זה אהוד ברק שיושב ומספר לעולם שיש לנו גרעין, ובעמדה מתוך הפוזיציה שהוא בא... מי שהשוויץ עם הגרעין, סליחה, זה אדון נתניהו, דרך הוועדה לזה. והתבטאויות של דן חלוץ, והתבטאויות של אולמרט, מדברים על שפיכות דמים, מדברים על מלחמת אחים, גם אם אפילו קוראים להגיד, אל תשפיכו דם ואל תלכו... עצם הטרמינולוגיה הרי מציטה רעיונות בראשיהם של אנשים, כמה צריך להיזהר עם זה. מי עד היום רצח? מי עד היום רצה? כשנדבר על אלטלנה? מי, לא, כן. למה? רגע. לא, בוא נספור? בהחלט. אתה רוצה השוות לא, כאלה? לא, רגע. שנייה. באיזה חבורה השתייכו סמוטריץ' ובן גביר? ליגאל עמיר הם מאותה חבורה. אני לא אומר שיש להם על קשר. על עלונים שהוא חילק, אתה רוצה להשוות? לא רוצה להשוות. אני אומר רק מהנקודה. לכן, ברק זה דיבורים, ותזכרי שברק הלך עם ביבי. ברק הלך עם ביבי. ברק פירק תפלג את העבודה בשביל ללכת עם ביבי. אני חושבת שכבר... נכון. זה מת מזמן. זה ברור שזה מת. עכשיו, אני לא נכנס... אבל היום הוא נשמע כמו מישהו, אני אומרת בכנות, הוא נשמע כמו מישהו שכמעט מיצה את מדינת ישראל. יש אמירות שלו שאני מסתכלת ואומרת, כבר לא אכפת לו באמת לא, מהמדינה. לא, ההפך. דווקא בגלל שאכפת לו. ואגב, אני חושב שגם פה אני לא מדבר במונחים... של חורבן בית שלישי בישראל, אני לא חושב, אני חושב שאנחנו בתהליך מעולה. אני מודה כל בוקר מחדש ללוין ורוטמן ולבן גביר שהעירו אותנו בזמן, כי אם זה היה נמשך, כן, וזה, נחמד וזה מחזיר אותנו, זה מחזיר אותנו לתחילת השיחה שלנו על התהליך. התהליך הזה נעצר כשאנחנו לא בסכנה עדיין. אם הוא היה נמשך עוד 3-4 שנים, היינו בסכנה קיומית. אנחנו לא שם. ישבו כאן משפטנים, לא דווקא מהמחנה הימני. ניתחנו את הרפורמה על פרטיה, את חלקה הראשון, זה החלק שהוצג, 4 סעיפים. לא הצלחתי להתרשם, והיו פה הרבה מאוד שעות של שיחות משפטיות אינסופיות. לא היה כמעט אחד שמצא חורבן בית או אסון כל כך גדול בסעיפים שמוצאים. אני אומר במשפט ממש קצר. אני ממש איתך. בעילת הסבירות לא מצאו אסון ענק, בעניין היועצים המשפטיים הייתה הסכמה לא קטנה, בעניין פסקת ההתגברות, הוויכוח היה בסופו של דבר ירד למספרים כאלה או אחרים, באמת שהאולפן פה לא רעד משום דבר,
הגענו לוועדה למינוי שופטים, קצת הטונים עלו, אף אחד מהסעיפים לא מבהיר לי דיקטטורה, לא גורם לחשוב בכלל במושגים שאתה מדבר עליהם. על מה? היום, נדמה לי המשנה של חיות בדיון, אני הייתי בטוח שהדיון יהיה נורא משעמם, משפטי, ויצא לי, הקשבתי כמה שעות, כי זה ריתק אותי מפנים. דיון שלא יכול להתקיים מלכתחילה, כי בג"ץ לא מורשה לעסוק בכלל בחוקי יסוד. ממש לא נכון, אבל לא חשוב, זה בכלל לא קשור. כן. זה עצם העובדה שמפחדים שידונו בזה, זה כבר סימן. עכשיו, אני מסכים איתך. אין בסמכותו. רגע, שנייה. זה סמכותו לגמרי. אני מסכים איתך, סמכותו מסיבה אחת. אני אסביר לך. הכי פשוטה שישנה. תפקידו לתת סעד לאזרח. היות והאזרחים מוטרדים מזה, הם הגישו עתירות ולכן דנים בזה. הוא לא צריך לדון בזה מלכתחילה, אבל זה בכלל לא הנקודה. אתה מבין איזה תקדים, אם אכן יבוטל החוק, מה יהיה כאן? אני רוצה להתחיל איתך דווקא עם מה שאני מסכים איתך. אני לא רואה בעיה סופר מהותית בסעיף א' או בסעיף ב' או בסעיף ג'. הבעיה היא המכלול והכיוון. המכלול והכיוון הוא לתת לממשלה בנימוק של למשול, שני נימוקים יש, תנו לנו למשול, והנימוק השני, את מה עושים ומה לא עושים, קובעים פעם בארבע שנים בבחירות. זה שני הנימוקים העיקריים. אומר, אנחנו קיבלנו רוב 64, אל תפריעו לנו, תקבלו את זה. שני הדברים האלה לא עומדים במבחן המציאות, לא רק בעניין החוקים, ותכף אני אגיד לך את הצד השני של החוקים, אלא במכלול. ישראל שונה מהרבה מדינות, אין לה עדיין. אולי מכולן. כן. תודה, הערה נכונה. אחד, אין לה עדיין חוקה. מכל מיני סיבות. אני לא רוצה כרגע להיכנס לזה. שתיים, אין לה שני בתי פרלמנט. זאת אומרת, מהרגע שנקבע רוב בבחירות, בעצם הממשלה יכולה להכתיב לכנסת כל דבר. ולכן הכנסת כרשות מחוקקת או כרשות מפקחת על הממשלה, זה בעצם די פיקציה. למה? כי יש רוב מובנה, והממשלה, אומרים לה, לכן יש פה בעיה מיוחדת. השלט הזה שנשאו בהפגנה, שאמר בית משפט עליון, שמבקש עליונות של הרשות השופטת מעל המחוקקת, מקובל עליך? שמה? שתהיה עליונות של הרשות השופטת מעל המחוקקת. לא, עצמאות, זה לא מעל. ויש סמכויות הדדיות ובקרות. כי זה אנטי דמוקרטי לחלוטין. לא, רגע, יש בקרות. וגם יש עניין של הפרקטיקה, אבל בעניין הבקרות, לכן, הפרדת הרשויות בין הרשות המבצעת ממשלה לרשות המחוקקת, אצלנו כנסת, במקום אחר פרלמנט, ולבין הרשות השופטת, היא האבן הראשה של דמוקרטיה. במצב המיוחד של ישראל, שאין בו חוקה ושאין שני פרלמנטים, ולכן בעצם הרשות המחוקקת בעצם כפופה לממשלה מלא על מלא. כי למה? כי לממשלה יש רוב. אז החשיבות של הרשות השופטת עולה. ולכן היא כבר, אגב, אסור... אף אחד לא ביטל אותה. רגע, יש להם מנגנונים אינסופיים לפקח. זה לא נגמר בעילת סבירות. לא. נכון, אני מסכים. רגע, שנייה אחת. תכף אני אתן לך, עלה חלק מזה היום. הרי יש עוד סעיף, לא רק עילת הסבירות, יש עוד סעיף די דומה לו. אז היום אמר זה שמייצג דווקא את הכנסת, אוקיי, עילת הסבירות, אל תיגעו בה, יש לכם דרכים אחרות. אבל כשהוא הציע לבטל את עילת הסבירות, הוא לא נכנס לדברים האחרים ואמר בוא נחזק אותם. הוא אומר זה אולי בעתיד. לכן הבעיה היא לא עילת הסבירות ולא סעיף א' או סעיף ב', אלא מגמה ברורה לחלוטין שאומרת הרוב קובע ואל תפריעו לו. וזה טעות, כי בכל חברה דמוקרטית, אגב גם בעסקים, אני מאוד בעסקים, כשאתה עושה הסכם עם גוף שנכנס ברוב לחברה, יש הסכם של זכויות המיעוט. מי שמגן על המיעוט... מישהו שאל את המיעוט מה עושים? בהסכם הגז זה אפילו לא הוגש נגד החוק, אגב, לא הוצג בכנסת, לא עלה למשאל עם, אף אחד לא שאל, אף אחד. לכן העניין הוא המגמה.
אז לכן אפשר לתקן, אפשר לתקן. בית המשפט העליון לא חף משגיאות, לא רק בהחלטות. אני גם מאלה שחושבים שהיה צריך להפריד את היועץ המשפטי מטובע הראשי. יש הרבה דברים שאפשר לעשות. היו שנים שזאת הייתה, לא חונטה, אבל חבר מביא חבר, עם מילי הסגור. זה עד היום, הרי זה חלק מהתקיפים. זה לא עד היום, רגע, רגע. אתה רוצה מפות נפוטיזם? שנייה, רגע, ואני אומר, וצריך תקן. אין לי בעיה עם זה. הרי הבקשה לשינוי בא מעוול, באמת אמיתי. היהירות שלא הכניסו מספיק שופטים מזרחים. מזרחים, דתיים, חרדים, מסורתיים. נכון. יש פה זעקה אמיתית של הרבה מאוד שנים, היא לא משתקת על כלום. אבל יש הסכמה, על זה יש הסכמה רחבה. אם היו הולכים על הסכמה רחבה, היו משיגים את השיפורים שנדרש. כמה צריך להתחנן להידברות על אנשים שאומרים שהם לא מוכנים אפילו לדבר? אין הידברות. נתניהו שיקר לגנץ, שיקר לבוז'י. עכשיו אני אגיד לך מה, מה הנקודה העיקרית פה, כן? תראי, מה מכעיס פה בעניין? בית המשפט העליון, לפי דעתי, מראש לא היה צריך לאשר לנאשם בשלושה כתבי אישום, שברור לגמרי שהוא ייכנס לניגוד עניינים שהוא לא יכול לפתור אותם, לאשר לו. אבל יש חוק. רגע, בדיוק. יש לא רק חוק, הם גם קיבלו את זה פה אחד, בצדק. ואני, כשבאים אליי חבר'ה במחאה ובנאומים, אומרים, הנאשם בפלילים, הוא לא יכול, אני אומר להם, לא, חברים, אי אפשר, כשנוח לנו, אנחנו חוק. בעד בית המשפט העליון, וכשלא נוח לנו, לא. הוא אושר על ידי בית המשפט העליון, לא סתם, בפה אחד של 11 שופטים, ותורידו את הסעיף הזה מהפרק. אבל למה בית המשפט אישר לו את זה? למרות שזה לא שר, שר יכול לעשות הסכם ניגוד עניינים, כי הוא עוסק בתחום אחד, ראש הממשלה עוסק בהכל. הם לא תיארו לעצמם, הם אמרו, אנחנו לראש ממשלה בישראל, וגם ראש ממשלה שבעבר הוכיח את הפטריוטיות שלו, הוכיח שהוא יודע לשקול שיקולים טובת ישראל, את זה אי אפשר לקחת מביבי, הוא עשה את זה. אני יודע למה זה עכשיו לא עובד, אבל זה דיון בנפרד. הוא עשה דברים חשובים, טובים, ומתוך שיקול טובת ישראל, וציוני לגמרי. הרבה חבר'ה, אתה חותם על הדברים האלה? כן. אוקיי. בהחלט. אני גם מאלה, באים אלייך קולגות שלי, מה אני הייתי מפקד שלו בצבא. אני גייסתי אותו, הוא היה חייל שלי. הוא היה בסדר גמור. ובאים אליי כל מיני חבר'ה, הוא לא משלנו, הוא בא מאמריקה. אני אומר, סליחה? הוא היה יכול להישאר באמריקה בחיים הטובים. ואותו דבר, אח שלו יוני, הם בחרו לחזור ועידע, לפה. והם חזרו לפה מיוזמתם ושירתו ביחידות קרביות. חברים, אף מילה אתם לא יכולים להגיד נגדם. לא נגד ביבי, ולא נגד יוני, ולא נגד האח הצעיר עידו. בעניין הזה, אני מוריד את זה מהפרק בכלל. Okay. אבל איפה הנקודה? בית המשפט אמר, ניתן לו קרדיט. בגלל שאנחנו בטוחים שלא ייתכן בכלל שראש ממשלה לא יפעל מתוך אינטגריטי למדינה, שראש ממשלה לא יחזיק את בית המשפט ויגן עליו בדמוקרטיה, והוא ימצא דרך לתמרן בתוך הניגודי עניינים. וביבי, ופה הטעות שלו, וזה הכאוס שנוצר לנו, במקום לקחת את זה ולעשות את המצופה ממנו, אמר, זיהה את זה כחולשה של בית המשפט, ואמר, אני ארמוס אותם, אני אקלל אותם, אני אשפיל אותם, את כל בית המשפט השפעיון. אני לא זוכרת ששמעתי אותו מקלל, אבל אני חושבת, לא מקלל, סליחה, אני חוזר בי. אתה עוקב אחרי המשפט מגדף, ורואה מגדף. איך התיקים מתפוררים, אתה רואה איך כל עת תביעה הופך באיזשהו שלב לעד הגנה במשפט, את המבוכה של הפרקליטות, את השופטים שאומרים, אין לכם עילה לעניין שוחד. אם זה היה המצב, אם זה היה המצב, ביבי היה מרכין את הראש בפניהם והוא ממשיך לזה. זה לא המצב. רגע, אני גם לא אומר שהתיקים, ואני בזמנו חשבתי שהתיקים אישית ראויים. אני לא יודע. אני שומע ואני מתעניין בזה. מר לוין, רגע, עד רגע. עכשיו עוד לא משאו את הבום שנייה, הגדול. שנייה, שנייה, שנייה. רגע, אני אגיד לך מה אני חושב על זה. אני קודם כל אני לא יודע. אני לא קונה את הספינים. אני מדבר רק ממה שקורה כן, עד כה בבית לא, המשפט. את כהן, את לא יודעת, את יודעת מה שהם תפחים לך. ואת יודעת שהתקשורת היא לא אובייקטיבית, לא פה ולא פה. בשני הצדדים אגב אותו דבר.
הפייק פה והזה, זה עניין של מה נכון לתווך, מה נכון להגיד. אני לא יודע, אני שומעתי עורכי דין שמאוד מורים, כן. עם דעה קרובה לשלך, ושמעתי כאלה שאומרים הפוך, המצב של נתניהו מחמיר. אני לא יודע. אתה מדבר על ניגוד עניינים, אתה מצליח למצוא גם ניגוד עניינים אצל אסתר חיות? אתה מצליח גם שדיברה, לא? על אסתר חיות לא. על עילת הסבירות שישבה היום בדיון? מה? אתה לא רואה בעייתיות בעניין הזה? אתה לא רואה ניגוד עניינים אצל היועמ"שית, שאחד הסעיפים הם מעמדם של היועצים המשפטיים, והיא מתבטאת בעניין? אתה לא רואה את האיפה ואיפה שפתאום בממשלה הקודמת היה אפשר למנות רמטכ"ל בממשלת מעבר, בניגוד לכל היגיון? להגן על הצד המקצועי, לא. זה ממש לא ניגוד עניינים, זה התפקיד שלה. ובית, הגדילה לעשות אסתר חיות, הגדילה לעשות שנניח שיש משהו במה שאת אומרת, אז היא אמרה, עד רבה, אני פותחת את זה לכל השופטים. אני לא מנצלת את זכותי לקבוע מי יישב בהרכב, אני שמה את זה לכולם. כשהשופט פוגלמן אומר, היא אמרה את הדברים לא בכובעה כשופטת, אלא כובעה כנשיאת בית המשפט, אתה מרגיש נוח עם ה... לא יודע, אני לא מספיק בקיא בזה. אני מרגיש בסדר. מאוד נוח, מאוד סומך עליהם, גם על גלי בערב. אגב, כן, אתה רגע, לא רואה רגע. איפה ואיפה, אתה לא. לא רואה איך היא התעוררה לחיים פתאום לא. בממשלה הנוכחית, לא. וישנה שנת יופי לא ישנה, כל הממשלה הקודמת? לא, היא לא ישנה, זה לא נכון, אני בקיא בזה, זה לא נכון, אבל, רגע, שנייה, ואני לא אומר שהיא לא חפה משגיאות, א', אני לא מספיק מבין בזה, כן? אני למשל חשבתי שיועצים משפטיים קבעו שביבי לא יכול לקבל תרומות להגנה במשפטו, חשבתי שזה טעות. חשבתי שזה טעות. למה להתערב בזה? בן אדם שמים לו שלושה כתבי אישום כאלה, תנו לו להגן איך שהוא יכול. אם הוא לא יקבל תרומות, הוא לא יכול לקחת את עורכי דין הכי טובים ולהגן על עצמו. אני חשבתי שזה טעות. Okay. אבל זה לא בא מאיפה ואיפה. זה בא משיקולים כאלה או אחרים. אני חשבתי שבית המשפט טעה כשהוא אישר לביבי להתמודד. אבל הבנתי למה הוא עשה את זה והצדקתי אותו. ומי שאישר ואפשר לאזרחים רבים כל כך להצביע, לא יכול לקחת את זכות הבחירה הזו אחרי. בוא נסכים על זה. איזה בחירה? אחרי שכבר אפשרו להצביע לו, אי אפשר פתאום ללכת אחורה ולהגיד בגלל התיקים, ואני... נכון מאוד, נכון. בסדר כן, גמור. כן, מסכים לגמרי. העניין הזה צריך לזוז הצידה. אגב... אנחנו מסכימים. כמפקד של ביבי לשעבר, וכזה אני מתפלל שהוא יצא זכאי, אני מקווה ובטוח שהוא לא ייכנס לבית סוהר, ואני אין לי שום שמחה לעד, ההפך. מילה אחת מהמקום האישי כמפקד שלו? אמרתי לך. לא, לא, לא התקווה, על הימים ההם. ראית קצין וחייל מולך שמה? מצוינים. ראיתי איש פטריוט, ראיתי חייל מצוין עם הרבה אמביציה, שרוצה ללמוד ורוצה להיות חייל טוב, היה קצין טוב. והיו לו את כל האפשרויות האחרות. יש לך היום איזשהו ספק ברצון שלו לטובת עם ישראל, מדינת ישראל? אין לי ספק ברצון, יש לי ספק ביכולת, ואני לא, מאלה שיודע, אני לא בוחן לב וכליות אם לייחס את זה לכתבי אישום או לא לכתבי אישום. אני חושב שכל אחד, כל כך הרבה זמן בשלטון, ראשית, כל מה שהוא לא עשה ב-10, 12, כל אחד יספור את השנים. לא תמיד היה לו את הרוב שיש רגע, לו עכשיו שנייה, לעשות. רגע, שנייה, בסדר, רגע, הוא כבר לא יעשה. הישגים כבר לא יהיו לו. שתיים, אף אחד לא חף מחטא היבריס. ולכן, כשמחברים את כל הדברים האלה ביחד, הוא היה צריך ביוזמתו ללכת, הוא היה רק מרוויח מזה. אני עוזב את המדינה הרגע. אישית. הוא היה מרוויח פה? בזה, מטפל בחיי המשפחה שלו, זה לא פשוט להיות בלחצים האלה. אני חושב שאנשים שמנצלים את המצב הזה ופוגעים בסרה או פוגעים ביעיר, זה לא הגון, זה לא בסדר. זה נכון שהם נדחפים לתקשורת ועדיין הם לא ראש הממשלה. לא בטוח שהתקשורת לא כופה עליהם. גם. ולכן אני אומר, בעניין הזה אני... לא, בחיים לא יצאתי לא נגד שרה ולא נגד יאיר, ואני חושב שלא צריך לגעת בהם. הם לא ראשי הממשלה. יש לנו ראש ממשלה אחד, וזה נתניהו. אז לכן, בעניין הזה, אני אומר ככה, אני חושב שהיום
הקבוצה הקיצונית הזאת מצד אחד של לוין, מצד שני של בן גביר וסמוטריץ' הרגישו את החולשה שלו, סוחטים אותו, והוא לא מצליח להתגבר על זה. אני לא יודע להסביר את החולשה. ההסבר אתה אומר את המשפט, האיש הכללי הקיצוני שלי, לוין, ואני שואלת את עצמי, איפה אתה רואה, איך אתה יכול לייחס? באמת, אתה רואה את יריב לוין, איש קיצוני? בעניין המשפטי, רק בעניין המשפטי. כי בזה הוא מתבטא, אני לא יודע אותו בדברים אחרים. אוקיי. ועוד פעם, אני אומר לך בגלוי, אני, אין לי בעיה עם חילוקי דעות ימין, שמאל, נגיד עם הציונות הדתית או עם עוצמה היהודית היום של בן גביר בזה. יש לי בעיה מאוד קשה עם הדרך פעולה שהם פועלים, שהיא פוגעת בנו. אדבי, פאק אוף הפלסטינים, פוגעת בנו. וזה מה שמטריד אותי, היא מחלישה אותנו כחברה, היא מחלישה אותנו כצהל ומבפנים. זה מה שמטריד אותי. עכשיו, פה ביבי לא יכול להתחמק. בשדרות... ביבי לא יכול להתחמק מאחריות. היחידות הקרביות, בשדרות הפיקוד, כל כך הרבה אנשי ציונות דתית יש. אפשר להתווכח עד כמה גבוה הם מגיעים, ויש עניין לדעתי, דווקא בעובדה שהם מהציונות הדתית, כמו אופר וינטר ואחרים, שלא מגיעים גבוה יותר, ואולי הרמטכ"ל הוא רמטכ"ל, כי פעם הייתה לו כיפה ועכשיו לא. יש מקום לדון בעניין הזה בהחלט, לדעתי. ואני חושב קודם כל, שמי שבחר מבחינה אידיאולוגית לשרת בצבא, או גופים כמו הציונות הדתית והמכינות שנמצאות, שדוחפות אותן לצבא, צריך להוריד בפניהם את הכובע. ומי שיש לו טענה, שלא יבלבל את המוח, שילך להתגייס. אז בוא נסגור אחרי שעה ארוכה. בעניין הזה אין לי שום, להפך, להוריד את הכובע, ומי שיש לו טענה, שפשוט ילך לבקום ויתגייס. הוא ילך לקורסים. אנחנו סוגרים מעגל עכשיו אחרי שעה ארוכה, לא פשוטה, אבל עם הרבה כנות אני חייבת לומר. רק כנות. גם כשהיה לי קשה להקל, אתה רוצה לסיום לחזור בך מהטרמינולוגיה כל כך קשה, ולהגיד אולי שהלכת צעד אחד רחוק מדי במילים המסוימות האלה? לא, ואני חושב שאחרי כל כך הרבה שנים, זה הציווי הכי חשוב, שהגיע זמן שנוכל להתחיל ללמוד מהדבר הנורא שקרה לנו, ולא לפחד ממנו. זו הנקודה שלי. אני לא פוחד לדון בזה, ואגב, יכול להיות שבדברים מסוים אני טועה, אין לי מונופול, לא על השכל, ולא על הידע ההיסטורי, ואני מוכן להתווכח, אבל אני חושב שהיום צריך, עבר מספיק זמן, ואנחנו כל כך חזקים, נגענו בזה. יש לנו מדינה חזקה, למרות המשברים, ויש לנו צבא חזק, אנחנו לא צריכים לחשוש לדון בזה. זאת העמדה שלי. אני כן מוכן להשתכנע שמישהו יגיד לי שאני טועה בפינה כזאת או פינה אחרת. בנקודה הזו אני חייבת לומר. אבל אני בטוח שיש דילמה. אני בהחלט מקבל שעדיין יש ציבור שלם, שאתה, ברגע שאתה אומר לו שואה או נאצים, הוא מתקפל. אני חושב שאנחנו צריכים לעבור את השלב הזה. ולכן צריך לפתוח את זה. זה ההבדל. אני כבר לא חושש לפתוח את זה. פעם הייתי כמו כולם וחששתי. יש קושי אחד להתמודד עם המילים האלה, אבל יש קושי הרבה יותר גדול למצוא שאתה מוצא איזושהי השקה, איזושהי קורלציה, איזושהי נגיעה, איזשהו מקום שיכול להביא אפילו להתחלה של שנות ה-30. עם זה קשה לי מאוד. זה קשה, אבל הדמיון הוא, אנחנו לא נגענו בהרבה, לא נסכים. הוא הרבה יותר חמור, ואני אומר, אני מעדיף לעצור את זה בשלב, שעדיין כולנו, גם את וגם אני, בטוחים שאנחנו אפילו לא נתקרב למטורפים המטונפים האלה שככה עשו לנו. אבל אני רוצה לעצור את זה, בואי נגיד שיש 10 שלבים או 12 שנים, אני רוצה לעצור את זה בשלב 2, לא בשלב 6, כבר אני אפשר. אני טוענת שלא התחלנו אפילו את הראשון. פה אנחנו חלוקים. כן, נכון. אלוף במיל, אמירם לוין, אני מודה לך מאוד על השיחה הזו. תודה רבה, אני גם למדתי הרבה, מכל מלמדה השכלתי. תודה רבה, שנה טובה. תודה, שנה טובה וגמר חתימה טובה, ואני מאוד אופטימי. יהיה לנו מדינה יהודית, דמוקרטית ושוויונית, נעבור את המשבר, מאוחדים. תודה. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם, להתראות. הפרשה שטלטלה את המדינה, מלחמת האחים שהוסתקה. לא התפשטו הזוועות האלה, למלחמת אחים. בסדרה חדשה בערוץ טוב, פרשת טלטלנה, הסיפור האמיתי. מפם הם
הם רצו לחסל את בגין. בכל המועד סוכות, לקבלת תזכורת להקרנת פרק הבכורה של הסדרה אלטלנה, לחצו כאן מתחת לנגן.